עם מה מתבשלים בפנים, עם תחושת אכזבה או עם השלמה שהפסדתם לקבוצה טובה יותר? קודם כל, בוא נשים את הדברים על השולחן, הפסדנו לקבוצה טובה יותר מאיתנו. לא כולם מסכימים לגבי העניין הזה, אגב. אני חושב שכן. לפחות בזמן הנתון הזה, הם יותר טובים מאיתנו, הם שיחקו כדורגל בסך הכל יותר טוב. אבל אני חושב שהראינו עוצמות והראינו שאנחנו קבוצה טובה, שיכולה להתמודד במעמדים האלה. אבל בוא נצא ונהיה ריאליים, בדקה 20 היה 3-0 להם, אז אתה יודע, זה יכול להיגמר גם הרבה יותר גרוע. מה גרם לזה? הפנדל, התוצאה? הטעות של ייני. איך אתה מסביר את זה? אני לא אוהב להפיל על שחקן. לא, אני אומר, הטעות של ייני, נהיה 1-0 דקה ראשונה, שלישית. אבל איך אתה מסביר את זה? קודם כל, קיבלנו את הגול הראשון, קצת יצא לנו האוויר, אחר כך חיבוד כדור שלא מתאים לי, 2-0, אחר כך עוד בעיטה, 3-0, היינו קצת בהלם, אבל אתה יודע, זה עבר ונגמר, אנחנו לוקחים את הדברים החיוביים מהמשחק, שזה באמת הצלחנו לחזור ל-3-3 מול באזל, ואני חושב שמהגול הראשון שלנו, אני חושב שהם לא בעטו לשער, וראיתי את באזל מעיפה כדורים בבלומפילד ומתגונן בחצי שלהם, כאילו אנחנו משחקים נגד קבוצה תחתית מליגת העל. לא אהבת את החילוף שהוציא אותך במשחק? יש לזה קשר לפציעה שלך או ש... לא, אני לא חושב שיש לזה קשר לפציעה, אבל ברור שאני לא אוהב את החילוף. כל שחקן שמתחלף, אני לא חושב שהוא שמח, ברור שאני רוצה לשחק 90 דקות, הרגשתי שאני יכול לתרום, אבל אני חושב שהמאמן שלנו, יש לו מספיק ניסיון, הוא יודע טוב מאוד מה הוא עושה, ואם הוא חושב שאני צריך להיות בחוץ ולהכניס שחקן אחר שהוא יותר טרי והוא קצת אני חייב להודות, תסכימו איתי, ערן יאמר מה שהוא רוצה, שדווקא החילוף הספציפי הזה הוכיח, לא רק שלא אהבנו, הוכיח שעדיין אולי סוזה עוד לא מכיר מספיק את מה שיש לו במכבי תל אביב. אני חייב לומר לך משהו בעניין של החילוף. אנחנו מדברים הכי הרבה על החילוף של ערן זהבי, שכל בלומפילד דיבר על זה, למה אתה מוציא את זהבי, זה היה מאוד שקוף. אבל אנחנו לא יודעים אם זהבי היה נשאר על המגרש, אם היה 5-3. מה שאנחנו כן יודעים לזכותו של סוזה, שהוא עשה חילוף עם וואחד וובוס, לעבוד 3 שחקנים בהגנה, עם 3-1 לבאזל, זה יכול להיגמר 7-1 והוא חזר ל-3-3. אז צריך להסתכל ולעדן את זה. זה היה באמת חילוף מצוין שגרם לשינוי במשחק ונתן למכבי אפשרות לחזור למשחק, אבל אתה לא לוקח בדקות של הכרעה ומוציא 2 שחקנים כמו בן חיים ואת זהבי בן חיים אמר אחרי המשחק נשפכתי. שהם יכולים לגמור את המשחק ולהכניס 2 שחקנים שלא שיחקו אפילו דקה אחת במהלך כל השנה הזאת. אני יכול להגיד לך בעניין של בן חיים, אני חייב להגיד, כי כשאני יצאתי מהמגרש, אז הוא אמר לי, תגיד למאמן שלא יעשה את החילוף השלישי, כי יש לי עוד 10 דקות רבע שעה ואני גמור, אז ככה שהחילוף הזה כבר היה קבוע. תגיד, ערן, אתה יודע, אני רואה אותך משחק גם בצד הימני, גם בקישור באמצע, גם כשפיץ במשחק נגד גיאורי. א', איפה יותר נוח לך? וב', שיחקת במשולש בהפועל תל אביב עם ורמוט וידין. היום אתה עם רדי ואלברמן. מה טוב יותר? איפה אתה מרגיש יותר בנוח? קודם כל, אני חושב שהתפקיד הטבעי שלי הוא באמצע, אבל בסך הכל אני שמח שאתה יודע, הוא לא המאמן הראשון שנתן לי לשחק בכמה תפקידים, אז זה לא משהו שהוא זר לי, שחקתי בכל התפקידים האלה. גם אצל גוטמן הוא שיחק את כל התפקידים האלה. אצל גוטמן היה משחק ששחקתי גם מגן ימני, אז אני חושב שזה יתרון שלי, ואני שמח שהמאמן, אתה יודע, לגבי המשולש הזה, משולש ורמוט, זהבי, ידין. בהפועל תל אביב משחקים שיטה שונה בכלל אני לא אוהב להשוות בין קבוצות ובין שחקנים, כי חבל, זה יפגע בכבוד שלהם, ואתה יודע, זה לא לעניין, אבל סך הכל שאתה קבוצות. אתה שיחקת גם בהפועל תל אביב, שיחקת גם באיטליה, ועכשיו אתה במכבי תל אביב. אנחנו בארץ תמיד מדברים על הרמה המקצועית של האימונים, של האווירה. איך אתה יכול להשוות בין 3 המועדונים האלה שהיית בהם? קודם כל מועדון יש לו אופי אחר, כל מועדון הוא באמת ממש שונה אחד מהשני, אבל בסך הכל... בהשוואה לארץ. אני חושב שהאימונים בפלרמו היו יותר קשים, והליגה עצמה היא הרבה יותר קשה, יותר אינטנסיבית, יותר אגרסיבית, ובסך הכל הרמה הרבה יותר גבוהה, אבל בוא נהיה ריאליים, אתה יודע, נבחרת איטליה, נבחרת ישראל, אתה יודע, תשים את הדברים על השולחן. ברור. בוא נמשיך בעניין ההשוואות, וזו השוואה שמסקרנת את כולם. סוזה, גרסיה, אוסקר. אתה יודע, מאמנים שונים לחלוטין, זה לא... מה זה בא לידי ביטוי השוני? אני חושב שעם אוסקר לא היה יותר שיחות אישיות או דברים כאלה, הוא דגל בשיטה מסוימת וגם אותה אני מכבד. טיפה יותר שמר דיסטנס. טיפה יותר שמר דיסטנס, ואני חושב שסוזה נותן לנו יותר את התחושה שאנחנו יכולים לבוא ולשאול מה שאנחנו רוצים, ואתה יודע, באמת... איש חם יותר?
הרבה יותר חם, ואתה יודע, כל אחד לוקח את זה לכיוון אחר. יכול להיות שחלק יגידו, הדיסטנס היה טוב, חלק יגידו, אני אוהב את התחושה הזאת שאני יכול לבוא ולדבר עם המאמן על מה שאני רוצה. שלמה שאל אותך קודם על אירופה, החזרה שלך לארץ היא סוף פסוק בהקשר הזה, או שאתה עוד מפנטז החוצה? אני חושב שאני עדיין צעיר, אני רק עכשיו סגרתי 26, יש לי עוד הרבה זמן לשחק כדורגל, בחור צעיר. הרבה מדברים על הקישור של מכבי עם רדי, עם אלברמן ואתה. עכשיו במשחק הבא אני מבין שאלברמן עם צהובים הוא לא ישחק. עד כמה אתה חושב שזה יכול לפגוע במשחקים הבאים שלכם? קודם כל, גל, אני חושב שהשנה הוא באמת פתח את השנה בצורה מצוינת, גם שנה שעברה היה מצוין, והוא אין ספק שהוא יחסר לנו, אבל אתה יודע, יש סגל מאוד רחב במכבי תל אביב, יש שחקנים שמחכים להזדמנות, אז מי שיקבל את ההזדמנות צריך להוכיח שמקומו על המגרש, ומלחמה על ההרכב תיפתח, אתה יודע. אני יודע שלשחקנים קשה לדבר על מה שקורה בתוך המערכת, גם לעשות את ההשוואה בין אוסקר לזה. קודם כל אני רוצה לשאול אותך, אם אחרי המשחק באמת היו דיבורים שהמאמן שלכם טעה בחילופים, כי זה רץ בכל כלי התקשורת, ודבר שני, עושה לי רושם, נכון לעכשיו רק, שיש בעיה בהתקפה ואולי מתגעגעים לאלירן עטר. קודם כל, אני לא שמעתי לחשושים של השחקנים על טעה בחילופים, אנחנו משתדלים לא להיכנס לדברים האלה, כי בסופו של דבר, אתה יודע, זה המאמן שלנו, ואנחנו צריכים לכבד כל החלטה שלו, גם אם אנחנו אוהבים אותה וגם אם לא. ודבר שני... פתאום פריצה ויצחקי קצת בעייתים, לא מכניסים את הכדור לרשת, השחקנים היום הכי מסוכנים ממכבי זה אתה ורדי. קודם כל, היה רק 4 משחקים. ה4 האלה? באחד, בראשון, ברק הבקיע. ובכל המשחקים האחרים אני חושב שרדי הגיע להרבה מאוד מצבים ועשה באמת תנועה טובה והוא עשה הכל טוב, פשוט הכדור לא נכנס, יש תקופות כאלה לחלוץ. ולגבי אלירן עטר, אני חושב שכל מה שנגיד הוא, אתה יודע, נמיד בערך שלו, כי באמת הוא נתן עונה מצוינת במכבי תל אביב, 22 שערים, ככה שברור שאנחנו מרגישים כרגע בחסרונו, אבל יש הרבה מאוד שחקנים טובים שבאו ויתנו תפוקה ואני מאמין בהם. מקווה שזה יסתדר. אתה יודע, מדברים, זה לא רק דיבורים, התחושה היא ששחקנים שעוזבים את הארץ וחוזרים חזרה לישראל, הם חוזרים פחות טובים. אתה בשנה שעברה שחזרת, גם הכניסה שלך לא הייתה טובה. זה לקח לך קצת זמן עד שנכנסת והיית בכושר טוב. אתה יכול להסביר לי למה זה קורה? כי תראה גם השנה, שאתה רואה, למשל, בפועל תל אביב, אתה רואה את השכטר שכולם עם תקוות כל כך גדולות, תראה, הבחור לא פוגע. אותו דבר לגבי עוד שחקנים שחוזרים חזרה מחוץ לארץ והם לא פוגעים. למה זה? קודם כל, זה תלוי מה השחקן עבר בחו"ל, איך התפתחה הקריירה שלו שם. אני חושב שמי שלא משחק בכל מצב זה פוגע בו. אתה מאבד את תחושת המשחק, מתי להסתובב, מתי ללכת קדימה, אתה מאבד את החדות, אבל אני חושב שזה חוזר. אני יכול להגיד על עצמי אישית, שאני יודע שברגע שידעתי שלקחתי החלטה שאני חוזר למכבי תל אביב, וידעתי את זה קצת לפני, בוא נהיה אמיתיים, אז אתה יודע, כל אימון במשך חודש ימים הייתי נשאר ועושה אקסטרות ורץ והשתדלתי לבוא כמה שיותר מוכן ועדיין היה לי קשה. הישראלים לא משחקים מספיק ואז הם מאבדים את כושר המשחק שלהם. כן, אין ספק, זה חד משמעי. ערן, תנסה רגע לא להתחמק מהשאלה הזו. עברת ימים לא פשוטים מבחינת אוהדי הפועל תל אביב, אם זה בהודעות ברשתות החברתיות, אם זה לנייד שלך. היום, כשהפועל תל אביב בחוץ ואתה מצליח במכבי ומקבל אהבה מהקהל, אתה מבסוט מכל המעבר הזה, מכל מה שעברת? קודם כל אני מבסוט מהמעבר שעשיתי ומהדרך שאני עושה, לא בלי קשר להפועל תל אביב. זה שהם עפו מאירופה אני לא שמח או... זה לא העניין שלי. קודם כל אני חושב שזה היה טוב לכדורגל הישראלי אם היו עולים. אבל איפשהו הרגשת שהם פגעו בך אותם אוהדים שפעם היללו אותך וחיבקו אותך ופתאום... אין ספק שאתה יודע, הרגשתי פגיעה, אבל מצד שני הם יכולים לקחת את זה לכיוון שלהם, שגם, אתה יודע, אני פגעתי בהם איפשהו, אפשר להבין את הכאב שלהם, אני מאמין שהם היו רוצים לראות אותי בהפועל תל אביב. אולי בדרבי קצת הייתה התגרות מיותרת, אולי במחשבה שנייה היית אומר, לא הייתי צריך לקפוץ על הגדר? אני לא חושב כי... אני אגיד לך למה. אם הייתי יודע שזה היה עושה כזה בלגן בדיעבד, אולי לא הייתי עושה את זה, אבל אני חושב שחגגתי עם הקהל שלי, לא התגרתי בקהל של הפועל תל אביב, הייתי בטירוף, נתתי גול בדרבי, זה לא משנה אם נתתי אותו במדי הפועל או במדי מכבי. ואף אחד לא יבין את ההרגשה הזאת, רק מי שלא נתן גול ולא במעמדים כאלה לא יכול לדעת את הטירוף שעובר בך, במיוחד שעברתי תקופה לא קלה, אתה יודע, בין שתי המועדונים, אז... אגב, יונתן, מה זה פלרמו מבואסת עליו? אם הוא נכנס לצ'מפיונס ליג, גם מקבלים עוד 500,000 יורו. אוקיי, זה שברון לב. אני רוצה להחזיר אותך לשער שהבקעת, השער השני. לפי דעתי זה אחד השערים היפים. מי שרק היה במגרש ושיחק יכול להבין את התנועה הזאת שאתה עשית, כשהשקפת את
שחקן הגנה. אבל שלמה, הייתי מעדיף שלא ייתן את הגול הזה, וגם לא יאבד את הכדור של הגול השני של השוויצרים. אבל את השער הוא הבקיע אחרי שהוא איבד את נכון. הוא לא עשה את זה בשביל להחזיר. למה שלא תרשום לי בישול וגול? בישול וגול, ועשית גול ענק, אבל אתה יודע מה אמרנו? אבל תגיד לי, למה... אמרנו לא היה מתאים לערן זהבי למה אי אפשר לעשות... אני אגיד לך למה אי משהו? אפשר לעשות עוד... למה אתה לא מתקרב יותר לשער ועושה עוד שערים כאלה? למה אתה משחק לפעמים כל רחוק מהשער? אני מנסה, אבל אתה יודע, יש יריב כמו באזל לפניך, שאתה יודע, לא נותנים לך כל פעם לקבל ככה את הכדור חופשי. ברגע שקיבלתי חופשי, אז יצא מה שיצא. אז הייתה תנועה פנטסטית. רגע, לפני אתה שנייה, רק רצית לענות על העניין הזה של העיבוד כדור לקיצוני של השוויצרי. קודם כל, שאיבדתי את הכדור, אני חושב, קודם כל איבדתי אותו בחצי מגרש, ככה שלא צריך להיות גול. אבל מצד שני, אני חושב שגם יש שחקן בקבוצה שאמר לי שברגע שהכדור היה אצלי בחצי, אתה יודע, אנשים פתחו את המשחק כי לא ציפו שאני אאבד את הכדור הזה. נכון. אז פה אני צריך לקחת אחריות ואין מה לעשות, אני לא מתחמק מזה, זה היה טעות שלי וקיבלנו בגלל זה גול. אבל אתה יודע, זה הכדורגל, פרימו, זה הכדורגל. טוב, מחר הגרלה... אבל שחקן של קטמון עושה את זה כל השישי שבת מקלל אותו. חונק אותו. דרך אגב, הוא אמר איפה היה זיו, אני חושב שאתה יודע, אני חייב להגיד משהו עליו, כי כל הזמן אני קורא וכל הזמן דברים לא טובים, וכל הזמן, כל טעות שהוא עושה באמת... הוא באמת בזכוכית מגדלת, מסכן, באמת. כל הזמן, אתה יודע, גם לפעמים אני רואה דברים שלא מתאימים גם לא לפרשנים וגם לא ל... אני אומר לך באמת, הלוואי והיה לי עוד 10 יואב זיו במכבי תל אביב, כי זה שחקן שכל הזמן משקיע, כל הזמן רץ, כל הזמן עובד בשביל הקבוצה, וזה שהוא, אתה יודע, לפעמים יש משחקים לא טובים. במשחק הזה הוא החליף אותו, מאמן. אין בעיה, הוא החליף אותו, היה משחק לא טוב, אבל יש ביקורות ויש ביקורות מוגזמות. אני רואה שכל פעם שהוא עושה טעות, הביקורות יותר מדי מוגזמות. אני מאוד מכבד את זיו, אני חושב ששחקן עם נתונים פיזיים כמו שלו, אין הרבה בכדורגל הישראלי, מהירות, חוסן גופני, הכל טוב, אבל במשחק הזה הוא היה חלש מאוד. היום אתה נהיה פה עד 4 בבוקר עם השאלה שלך. כן, לא, זה לא השאלה שלי, זה רק כדי לחתום את הדיון הזה מחר. הגרלה לפלייאוף של הליגה האירופית, הגרלה פוטנציאל... עם המנחוס שלהם הם מקבלים את טוטנהאם. אני אומר משהו אחר. דרבי ישראלי, אני אומר הם מקבלים את גיא לוזון, סטנדרט ליאז'. מה אתם אומרים? מה אתה רוצה? האמת שאני לא חושב שיש זכות לבחור אחרי כל הקבוצות האלה שראיתי. מה שנקבל יהיה קשה, אבל נתמודד. מה שבא, ברוך הבא. יהיה מעניין. יפה, ערן זהבי, המון הצלחה בהמשך. תודה רבה שהגעת לכאן. נשתמע.